איך אנחנו נשפיע על אותם חברים שמשתוללים וחוטפים ילדים? בסוף השבוע בו פורסם דבר חטיפת נערי הישיבה, נפגשו יחד מאות יהודים וערבים מרחבי הארץ באירוע תרבות ושופינג נגד הגזענות שהתקיים בפרדיס. לא קל, אני יודע שלא קל, לא קל לחיות, וכל אחד בסופו של יום רוצה לגדל את הילדים שלו. פחדנו אתמול בלילה בהכנות מהתגובה שיכולה להיות. הנוכחות היא מעל הציפיות, וחשוב מאוד שהתשובה של הציבור היהודי הייתה שאנחנו בכל זאת מגיעים, אבל באותה שעה, באותה מידה, אנחנו מבינים גם אלה שלא הגיעו. זה בדיוק רק מוכיח כמה פעולות של פיוס חשובות דווקא בימים האלה. מה דעתך על האירוע היום בפרדיס? זה עוזר הרבה, בגלל שהרגשות הקנאה ילכו ולא יחזרו עוד פעם, והכל יחיה בשלום. לאחר שגדשו את הרחובות, הדוכנים והחומוסיות, התפנו המבקרים לשיחות בפרלמנטים שונים שהתגבשו בבתי הקפה. שם נוצרה ההזדמנות האמיתית לדבר דוגרי. אחד מתושבי המקום הציע לי להצטרף אליו ולצלם את התפילה במסגד, וציין שרק אדרש להוריד נעליים. קפצתי על ההזדמנות ונכנסתי איתו לתפילת הצהריים. אחד המתפללים הרגיש לא בנוח מהנוכחות שלי ועוד עם מצלמה, וצעק עליי שעוף משם. אמנם החאג' הפגין פתיחות ועל כך ריספקט, אך ביציאה חזרה לרחובות פרדיס נותרתי עם אותן תחושות של אי נוחות וזרות שאין מנת חלקו היומיומית של כל בן מיעוט. הרבה פעמים יצא ללכת לעבוד באיזה מקומות, כשפתחתי את הדלת ואמרתי שזה נאסר בדלת, אז ממש הופתעתי לגלות שהילד אומר, אמא, ערבי בדלת, להכניס אותו? בכל מקום שיש לי מפגש עם שוטר או איש ביטחון, אתה מרגיש את השנאה כלפינו. אז פתאום אתה רואה אנשים באים פה ורוצים שיתוף פעולה ורוצים דו-קיום וזה וזה. מה אתה אומר, זה צבוע? יעני, זה צבע שיפול בעתיד. זה לא מחזיק. לא מחזיק. מה שהולך במדינה מייאש אותי ביותר, אבל דווקא המפגש של היום, אולי הזדמנות כזאת, תעשה משהו. כל שער בנלטא, עיננו מפגש, נעוד מעבד, סיטת, יהודיית או ערביית, ואני מבסוט אקטיר בעד המפגש, ונתאמה לכון אישי אקטר אחסן. אחינועם ניני, שידועה בפעילותה בעד שלום ונגד גזענות, הודיע בדקה ה-90 על ביטול הופעתה באירוע, מחשש לרדיפה תקשורתית שתקשור אותה לאירוע ביום טעון זה. שלום ואמירה צריך לעשות, לא לדבר, לא לקשקש, מתי שנוח לך. עכשיו היא הייתה צריכה להגיע לפה, היא הייתה צריכה להיות איתנו. חבל, אני חושב שההפסד הוא שלה. אחינועם ביטלה כי היא נמצאת בסיטואציה אחרת מאיתנו, וזה הפרנסה שלה. דווקא על רקע חטיפת הנערים והשיח הציבורי הלוהט בנושא, אירוע כמו זה שנערך בפרדיס הוא המעשה האמיץ והנכון למיגור הגזענות. אזרחים יהודים וערבים נפגשים באופן בלתי אמצעי כדי לשבור את ההפרדה שהפוליטיקה כופה עלינו.